אבא, דרוש. נחתם אבא. האמא שלי לא ראית ילדים וראיתים. שלוש ילדים מתו. דוד. כן. דודה אומרת. כן, דפילה. שהיא פילה שלושה ילדים. אמא שלה. אמא שלה. לא יודע אם לעשות שום דבר. וסבתא היה שר, נכון? סבתא שרה, תשאל אותה. והאימא גם כן שר? כן, אימא שלהם גם שרה, תשאל אותה. אז היה שרה בצרה? כן, תשאל אותה, תשאל אותה למה. אז למה סבתא היה שרה בצרה? סבתא שלי, אחותך, הייתה שרה בצרה? כן. שרה בצדה. כן. שרה בצדה? צדה. לסבתא היו קוראים שרה בצדה? צדה, קוראים אותה. ונחום זה אבא. נחום זה שם המשפחה. זה סבא סבא שלי. שם המשפחה, כן. או, זה שם משפחה? נחום? כן. ואיך היו קוראים לאבא? סלם. סלם. או, זה השם שלי. את יודעת שקוראים לי, השם שלי דוד, שלום נפתלי. כן, אבא שלנו, סלם, סלם. דוד. השם שלי דוד שלום נפתלי. כן. כן, אז... דוד סלם נפתלי. והם אח שלו מתן בארץ. זאת. סעד נחום. סעד נחום? הוא מתן בארץ. אח שלו. הוא אבא שלי על המראה אחרת. מראה זה אישה. אמא שלו, הוא אמר, היא מתת, ועד הוא זריר. אמא שלו. זריר זה צעיר. וסעד, אמא שלו אחרת. אמא שלו אחרת. דודה. דודה? תגיד לה, תגיד לה, תברכי. יש לו ילדים, ארבע ילדים. ואיך היה לגור בתימן? איך היה לגור בתימן? מה בתימן? רעבים, לא היה להם פרנסה, לא לרחם. היה חיים קשים? כן, היה חיים קשה. באיזה גיל באת לארץ? באנו בארץ. באוטו. על אחרי. על אחרי. עלי היו מקודם. התוזה שלי. בעשית. באו הרבה חמורים. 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 תשאל אותה. אנחנו על האחרים. כן, כן. יאללה, אתם יותר טוב. חמורים. באותו, באווירונו, באלי, באו. סי שלום. הראשונים. תגידי שלום. היי, היי. היה להם קשה. בעניות. ואיפה בתימן גרתם? איפה בתימן גרתם? באיזה עיר? אלעי, קוראים לה... אמרן. אמרן. הנה, היא זוכרת. היא זוכרת הכל. תספר, תספר... היו עניים, כולם עניים. כולם היו עניים. דוד, תספר שנולד, היא יודעת, אבל... מחפשים. שנולד לארז... אני רוצה לשמוע על ההיסטוריה של המשפחה. אני... תחנים. דוד, היו טוחנים ככה את החיטה וכזה וכזה רבנים חזר מים תודה על יושע על יהודים חזר מים השנה ברוך השם היה יותר מים כן, היה קשה קשה
לא, היא לא הבינה אותך. בארץ השנה היה יותר מים. היה גשם, גשם. היה יותר גשם השנה. ברוך השם היה. בתימנה לא היה. לא היה מים, הרבה לא היה. לא היה לנו לה. אומרים... דליה. תחום. את חייבת ללכלך לרצפה? איך קוראים למנהלת שלך, שושנה? קוראים למנהלת שלך שושנה? המנהלת שלך, איך קוראים לה? סימן שהיא נחמדה. זהו. ואת, דליה, איך קוראים למנהלת שלך? לא יודעת איפה היא שמה, נאבדה בדרך. ובאיזה גיל באת לארץ? סתם, אנחנו צוחקות. אני חושב בן 30. בן 30? מי? מי היה בן 30? לא, מתי שהיא הייתה בארץ, חזרון לארץ. לא, לא, מה פתאום, הייתה צעירונת. 100. באיזה גיל התחתנה? זה גדולה כבר לא. היא רוצה... באיזה גיל התחתנת? התחתנתי עדנה צעירה. צעירה? באיזה גיל? באיזה גיל? את זוכרת? 14. לא רשומים. אנחנו מפריעים לך? לא, לא. אנחנו מפריעים לך? בוא רשומים. כן, כן. מה, אני לא רשומים. את חתמתי, את לא קיבלתי שם. היית ילדה קטנה? כן. את לא... כן. את לא הייתי אומרים... היא עוד לא קיבלתי... את 12 היית פנסה. כן? לא, 12. וואו. כן. Before she got it for me. כן. אז באיזה גיל היא חזרה לארץ? אה? היית מה? לא, דברי... בת כמה היית? היא אמרה שהם לא רושמים. כן, זה... היית זוכרת, את לא... היא לא זוכרת. את לא קיבלתי שום. אז איך קוראים לה? סעדה? את יודעת שלאימא שלה קראו שרה, ולאימא שלנו קראו שרה. מה את חושבת? שרה בת שרה. לא יודעת. שרה בת שרה. ושלום האבא. כואבת לה הבטן. כואבת לך הבטן? כואב לך הבטן? כאן. כלום. תספר על... לא. על ארז. אני זזתי פה. טוב, רגע, פאבל. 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 אז מתי שאני באתי לארץ, שבוע, אני קניתי את הכרטיס חודש לפני כן, וארז נולד לו תינוק ממש שבוע לפני שבאתי, ואני באתי, אז כאילו אני באתי והיה הברית מילה. אז הייתי בברית מילה של הבן של ארז. איך קוראים לבן של ארז? מבשר מרדכי. כן. לא, קוראים לו מבשר. ארז קרא לבן שלו מבשר מרדכי. אמרתי. כן. שברם. תגידי לו שזה על שם הרב, הרב, שרב גדול שנפטר. הוא קרא את השם שלו מבשר מרדכי על שם שנפטר. הרב? כן. מרדכי אליה, הוא נפטר. מתי הוא נשאר? זמן, כמה שנים. לא, כמה שנים לא. להגיד שהוא היה בחלום? כן, שארז חלם. אז ארז לפני הברית מילה היה לו חלום. על הרב. על הרב מרדכי. מרדכי. אז הוא קרא על שמו. אז הוא קרא את השם שלו, מרדכי. זר שלא יהיה. אה, יאללה. כן, התינוק. יאללה. מה שעה עכשיו? 10:40. איך אני עושה קלוז?